שתיים. מה עושים? עכשיו מתחילים לתת מכות קטנות בצדדים. אוקיי. ואז תראה מה קורה למטה. זה יורד בלי גושים. קוראים לזה נפה. לנפות את הקרח. אוקיי? צריך בעדינות. צריך מכות קטנות. ככה. רק לצד אחד תעשה, זה יהיה לך יותר קטן. יכול אולי לקחת דרך אגב. אני בינתיים אביא מה שעוד צריך. משימה קשה נתתי לך? כן. זה באמת שובד בלי גושים. באמת יש חושך. אז הוא סידר להם את זה או לא סידר להם?